אנחנו עוברים עכשיו ליד השער של אלוני יצחק, וזה הזמן לציין שהכפר מאובטח 24 שעות ביממה, אנחנו תמיד מרגישים בטוחים כאן. אם כבר דיברנו על ביטחון, זה הזמן גם לציין שיש לנו חובש במחנה, באיקם, שנמצא 24 שעות ביממה בתפקיד. באמפי הזה, ביום שישי בערב, מגיעים לכאן כל החניכים וכל המדריכים של איקם, לבושים בלבן, לחגוג את השבת. זה המקום שבו אנחנו מתחברים לשורשים היהודים שלנו, שרים שירים ביחד, בארוחת הערב אחר כך יש קידוש, ארוחת ערב מיוחדת. השבת במחנה מאוד מיוחדת. אין פעילויות מחשבים בשבת, ואנחנו שמים דגש על פעילויות ספורט ופעילויות חברתיות בחוץ. זה הזמן שכל המשתתפים באי-קמפ מבינים שיש משהו משותף לנו מלבד האהבה לטכנולוגיה. אין פעילויות של מחשבים בשבת, אבל בצאת השבת אנחנו מוציאים את כל המסכים של היכל המשחקים החוצה לרחבה המרכזית ועורכים מסיבת רשת מטורפת. כמו שאתם יכולים לראות, זה בניין מגורים אופייני. בכל קומה יש מספר חדרים, ובכל חדר יש בין 3-4 חניכים. אנחנו משתדלים לערבב את החניכים, שיהיה גם ישראל וגם מחול באותו חדר, ובטוח מאותה שכבת גיל. בנים ובנות ישנים בחדרים נפרדים, ובכל קומה כזאת יש חדר אחד של מדריכים, שתמיד זמינים לחניכים. לא קורה מצב שבו חניכים נמצאים לבד במתחם המגורים. בכל חדר יש בין 3-4 מיטות, לכל חניך יש ארון שבו הוא יכול לשים את הבגדים שלו, יש מקלחת ושירותים פרטיים לכל חדר. החניכים שמגיעים מקבלים מצעים נקיים שמוחלפים אחת לשבוע, ויש אפילו מרפסת שירות שבה ניתן לייבש את בגד הים, אחרי שבילינו בבריכה. וכמובן, בכל חדר יש מזגן. אני מקווה שהתרשמתם מהסיור וראיתם את כל מה שיש לאי-קמפ להציע. נשמח לראות אתכם בקיץ הקרוב מגיעים לאי-קמפ ומבלים איתנו את הקיץ.